היי בנות. מה זה ככה? זה שרבית? תנחיקי, כי כבר אני התבלבלתי, לא ידעתי מה. היי בנות, אני רוצה היום לדבר איתכם על מכחולי עבודה באקריל. מכחולי עבודה שאנחנו קונים במשך השנים, אף פעם אנחנו לא יודעים מה לקנות. זאת אומרת, יש אובלי, יש שפיץ, יש מספר 7, מספר 8, קולינסקי, לא קולינסקי, גדול, קטן, רחב, צר יותר. ויש בזה הרבה מאוד דברים שמאוד חשובים לקחת את הכדור אקריל. אני רוצה לעבור באמת שלב שלב ולהראות לכם מה חשוב באמת במכחול בנייה באקריל. אלו המכחולים שלי שנמצאים על השולחן שלי כבר שנה וחצי. אני עובדת איתם, אני לא פוחדת, אני נותנת אותם לתלמידות שלי שהם יעבדו איתם, מכיוון שמכחולים כאלו לא מתקלקלים. בעבר שאני לא הנדסתי ולא בניתי מכחול, וזה מה שחשוב כאן, השיער שלו, הייתה בעיה. אני כשהייתי מלמדת הייתי מחייבת תלמידה לבוא עם המכחול שלה. מכחול עבודה זה כמו מברשת שיניים, לא מעבירים אותו מאחת לשנייה, ולכן היום אני ממש ממש לא פוחדת, כי כל מכחול עבודה שלי, כל תלמידה יכולה לעבוד איתו, והוא חוזר אליי לשולחן והכל בסדר. מה שכן, אני רוצה להראות לכם משהו. אלו מכחולים שאם אתם יכולים לראות את הרכות שלהם, אני ניקיתי אותם. אני לא תמיד מספיקה לנקות אותם, וזה מכחול, כמו שאתן רואות, הוא לא מכחול חדש, והוא רך והשיער מצוין ואין בו אקריל. אותו דבר זה, רק הוא טיפה התעקם כי אני לא הנחתי אותו נכון, אבל עדיין אני יכולה לעבוד איתם. גם המכחול הזה הוא מכחול בסדר, השיער שלו בסדר. לעומתו זה, המכחול שלו פה קשה, השיער שלו, סליחה, פה קשה. וזה למה? תעשי רגע זום, מאמי, תעשי זום מאוד מאוד קרוב. תסתכלו פה, אתם רואות את השאריות של האקריל. זה אומר שאני לא ניקיתי מכחול כמו שצריך, והוא נהיה קשה. השיער שלו הפך להיות קשה. אני עכשיו אנקה אותו ואני אראה לכם איך הוא הופך להיות רך. לכן זה מאוד מאוד חשוב. מישהי שנתקלת במכחול והיא אומרת שהשיער שלו קשה, הוא לא נקי. הוא לא נקי, והוא יכול להיות לא נקי לא פה חיצוני שרואים את האקריל, אלא פה אפילו פנימי, פה מבפנים. אני חושבת שזה פעם ראשונה בחיים שאני כל כך בטוחה במכחול ולא פוחדת איתה, והם לא מתקלקלים ולא נהרסים. עכשיו בואו נדבר רגע לגבי מכחול עבודה שאתן הולכות וקונות. אז זה מכחול עבודה, אני בכוונה פותחת חדש כדי להראות לכם. קודם כל, לא סוגרים את המכחול ברגע שאתן קונות אותו, לפעמים זה בא אפילו עם ככה קופסה שקופה. כל הדברים האלו לזרוק לפח. ברגע שאתם אוטמים את זה אחרי שימוש, זה הורס, הלחות הורסת את השיער של המכחול. עכשיו, כל מכחול הוא בא מבית החרושת עם דבק, יש לו דבק. השפיץ לא נשאר שפיץ. אל תיבהלו כשאתן רואות מכחול כזה שהוא עם שפיץ, כי הוא לא נשאר שפיץ והוא הופך להיות כזה. ממש ככה. עכשיו, אני פותחת אותו, אני מנקה אותו בנוזל אקריל, אני מוציאה ממנו את כל השאריות של הדבק, ואז הוא הופך להיות כזה. עכשיו, אם תסתכלו עליו, אני אסובב לאט לאט את המכחול, תסתכלו שבחלק הזה כאן יש לו בטן, ובחלק הזה יש לו דקות. אפשר לראות את זה קצת יותר טוב בפרופיל. תסתכלו בפרופיל, פה הוא יותר, פחות יש שיער, ופה יותר שיער. מה שזה אומר, שהמכחול הזה בנוי לקחת אקריל. הוא בנוי לעבוד עם אקריל. אקריל זה חומר, זה חומר שצריך לאבד אותו. לפעמים הוא מתייבש ואנחנו צריכות ללחוץ עם המכחול. לכן אני מאוד צריכה, אני מאוד מאוד צריכה מכחול שהוא קשה, שהוא חזק, אבל שהוא לא מתנפח, שהשיער שלו לא מתנפח. אם אתן רואות מכחול שהשיער שלו נפוח, אל תיגעו בו. כי אחרי שימוש אחד בעבודה, אתן לא תוכלו לעבוד איתו, והוא מאוד מאוד יתנפח לכם. דבר נוסף,
כשאני לוקחת כדור, אני לא לוקחת כדור בבטן של המכחול. אני לוקחת כדור רק בקצה. הקצה הזה יכול להרים לי את כל הכדור. כל החוזק מגיע לכאן. בגדול המכחול צריך להיראות ככה, הוא צריך להיראות צר, לא רחב, וזה אומר שהוא לא יתנפח. גם מהפרופיל תסתכלו עליו ותראו כמה שהוא שטוח כאן בקצה. אני מאוד מקווה שבמצלמה, אפילו אני אעשה את זה פה, שבמצלמה אתן יכולות לראות כמה כאן הוא שטוח ודק, שזה מאוד מאוד חשוב. כשאני מאבדת אותו על הציפורן, אני לוחצת עם הקצה של ה... מכחול, ואני נכנסת לכל הפינות ואני יכולה להחליק את זה יפה. אם הוא מתנפח לי והוא רחב לי, אז אני לא משתלטת יפה על הכדור ואני לא מחליקה אותו כמו שצריך, ואני לא יכולה להסתובב ולהחליק אותו כאן. כי כשאנחנו שמות כדור ואנחנו עושות אוזן, אנחנו לא באות בצורה כזאת, כי אז כל החומר יהיה פרוס על האור. אני מסתובבת עם המכחול, ובפרופיל שלו, בגלל שהוא כזה דק, אני יכולה להחליק בלי שהוא ייגע כאן באור. אלו דברים שמאוד מאוד חשוב לשים לב אליהם. לגבי הניקיון של המכחול, אם אנחנו לא ננקה את המכחול, איפה השיער שהוא קשה, אם אנחנו לא ננקה את המכחול כמו שצריך, אז הוא יתקשה לנו, זה ברור לנו, אבל אם אני מנקה אותו, תסתכלו את הרכות שלו, וזה מכחול משומש, אין מצב שהוא יהיה לי קשה. אז לכן מאוד חשוב, אני לא תמיד מקפידה לנקות, מכיוון שאני לא מספיקה, וגם כמו שאמרתי, תלמידות שלומדות אצלי, לפעמים זה שיעורים שמתקיימים בערב, ואני לא מספיקה לנקות, אני באה בבוקר, אז הם באמת יבשים. אבל אז אני כן מתחילה לנקות את כולן. עכשיו, מה שחשוב, אני ראיתי בהרבה מאוד סרטונים, בנות שמנקות בצורה כזאת. לעולם אתם לא עושות ככה במכחול, אתם עושות את השיער שלו. אני מנקה את המכחול בצורה כזאת. אני תובלת, אני מניחה פה בצורה כזאת, ועושה ככה. אני לעולם לא מקפלת אותו. כשאני אקפל אותו, אני ארוס את כל השיער שלו. עכשיו, אני מכניסה אותו ואני מוציאה את כל הגרגירים הקטנים שנדבקו, שהם בעצם של האקריל, על מנת להביא אותו למצב הזה, שהוא רך ונעים, אין בו שום טיפה אחת של אקריל, ואפשר לעבוד איתו. ברגע שלא מנקים מכחול טוב, אז האקריל עליו מתייבש, ובמשך הזמן הוא כן יכול להרוס. עכשיו תסתכלו, תראו, הנה האקריל, תסתכלו, הנה. זה האקריל שהיה כרגע בתוך השיער של המכחול, והוא הפך אותו בעצם לקשה. אז אני לא מנקה את המכחולים שלי בנוזל מכחולים. אני לא מאמינה בנוזל מכחולים. באופן טבעי, מה שצריך לעשות ברגע שסיימתם עבודה, להניח את המכחול בנוזל אקריל. אם הוא הגיע למצב כזה שהאקריל מאוד יבש עליו, הנוזל אקריל הרבה מאוד פעמים לא יעזור לכם, והוא לא ימיס. מה ממיס אקריל? אציטון. אבל אני לא שמה את המכחול תובלת באציטון ומניחה ולא נוגעת, אלא אני תובלת, מערבבת ומוציאה. האציטון בעצם ממיס לי את כל האקריל, אבל הוא לא ממיס את השיער, הוא לא פוגע בשיער. השטות הזאת שהאציטון הורס שיער היא לא נכונה. אם אני אשים את המכחול ככה ואני אלך, אז ברור שזה יהרוס את המכחול. אבל מה שאני עושה כשאני מנקה, שהזנחתי אותם, אני פשוט מכניסה, תובלת, מנגבת, ואז מסתכלת באמת שאין אקריל. ותסתכלו, תראו איזה יופי. אני פותחת אותו כמו מניפה, אני בכלל לא פוחדת שהוא יתקלקל או יהרס לי. ותראו איזה יופי, הוא חזר להיות המכחול שלי של העבודה, אין לו אקריל, אין לו שום דבר, וניתן לעבוד איתו. גם זה נקי, גם זה נקי. לזה קצת, או אני או התלמידות, הקמנו קצת את הצורה, אבל זה לא בעיה להחזיר את זה. אני תובלת את זה שוב באציטון, מרטיבה את השיער, ואני שמה את זה מתחת לאיזשהו כלי, בצורה כזאת, למשך חצי שעה, בצורה כזאת, למשך חצי שעה, ואז הוא מיישר לי את זה וזה חוזר למקום. אלו מכחולים באיכות טובה, כך שאני לא דואגת, ואני יכולה ליהנות מהם למעלה משנה כבר.
וזה המכחול החדש שבעצם הראיתי לכם שהוא בא ונמכר בצורה של שפיץ, אבל בעצם הוא מגיע למצב הזה. הרבה מאוד מכחולים, גם בארץ וגם בעולם, נמכרים בצורה של שפיץ, כך שהם לא נשארים שפיץ לאורך זמן. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון ותרמתי ועזרתי לכן, ותהיו מאוד חכמות שאתן קונות מכחול, כי אני חושבת שבאמת חבל לקנות מכחול, גם אם הוא עולה לכם 50 שקלים, 60 שקלים, בתוך 3 חודשים להחליף אותו. אם תאספו את ה-50 שקלים, 60 שקלים, כל 3-4 חודשים, אתם מגיעים למכחול שהוא איכותי, הוא יקר יותר, אבל מכחול איכותי שאתם נהנות איתו לפחות שנה, למרות שאני איתו שנה וחצי, איתם, אבל לפחות שנה ליהנות ממכחול זה נדיר, זה לא קיים. לפחות אני בתחילת הדרך לא שמעתי על מכחול ששרד מעל שנה. וקניתי מכחולים מאוד מאוד יקרים של חברות בעולם, של מותגים בעולם, שעלו לי המון כסף, 250-300 שקל, והשקעתי, כי באמת נמאסתי מכל המכחולים. עשיתי פה גם סרטון בערוץ לגבי מכחולים, והסברתי הרבה מאוד דברים, והראיתי גם את כל המכחולים הישנים שלי, כמה שהם הרוסים, כמה שהם אכולים, כמה שלא הצלחתי לעבוד איתם יותר מחודשיים, שלושה. אז אני מקווה שעזרתי לכם, ונתראה בסרטון הבא. מסיימת עם הראש הקטן ולוקחת את הראש קרחת, וכמו שהזמנת